איזה כיף, קיבלנו את הערכה מווילונות אמרלד. אז מה קיבלנו? אני אראה לכם. קיבלנו את הווילון, עטוף בניילון ומגואץ. קיבלנו גם את המסילה שאנחנו תולים בקיר. אפשר לראות שבמסילה הזאת יש לנו 4 תופסנים. התופסנים הם זזים, ואז אפשר לתקוע אותם. המרחק בין תופסן לתופסן צריך להיות בין 80 ועד מטר. עכשיו אני רוצה להראות לכם שקיבלנו גם 2 מקלות הזזה של הווילון. ואנחנו נחליט אם אנחנו רוצים שהווילון יזוז מהקיר או שיפתח מהאמצע. וגם בנוסף קיבלנו 2 חגורות שמחבקים את הווילון.